דף כף, תיקונה המשעה. תחזה קמץ יהיו סתים באתיות מכל סתרה, אלא ואמצעיתה ותעתה ודקומץ, סתים בתלת ספירן, פתיחו דילה, יהיו בחמש אור דינון חמש אצבען אילאין, וינון הילה, חמש א' קמץ, א' פתח, א' חולם, א' קובוץ, א' חירק, דינון אור, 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 חמש זבנין, חמש נאורים דעובדא דבראשית ונקודה די להון, חמש דסלקין לעשר, ורזה דמילה, והנה אנחנו מעלמים בגומר, והנה כמה אלומתי וגם ניצבה, דאלף בחולם, דאיהו לעילה מכל נקודין, בקומה זקיף, ויסתלק יוסף בחלמה וכן יעקב, הדאו דכתיב היה חלום והנה סולם ממוצע וארצה, וראשו מגיע השמיים עד האלף דאיהו ראש, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אמרו מראה מתניתין עולים תראה, ויורדים תראה, והינון א' חמץ, א' שבע, א' חירק, א' קובוץ, והי את די א' חולם, די באמצעיתה היא כתר עילה, די אסחרן רשע עמוד עד אמצעיתה ובגינדה והנה תסו בין אלומותיכם, ותשתחה בין אלומתי, היי כתרה די איתמר בה אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה, ואי אבנה דתגזרת, דלה בידיים הדאו דכתיב, עד התגזרת אבן, דילה בידיים וגומר ובגינדלה שכחה למאתר, מען התגזרה שאלין מלאך היה קדיש היה, היה מקום כבודו לעריצו, ולהשכחין לאתר, עד האמרין ברוך כבוד השם ממקומו, והי אבן היא סגולת מלאכים, היא שיחת מלאכי השרת, שיחת חיוון ושרפים ואופנים, שיחת כל איליים ותתאין, ידיעת שמשה ושערה בעיתים עת וזמן לאכולה, כל טעם ונקודה ואדבן כן אילן בה, קלה דיבור ומחשבה כן אילן בה, היא כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות והתגע ברש כל נתבן, כגבנה דשין ועל היבנה, אמר רבי עקיבא לחבריו, כשתגיעו לאבני שיש טהור על תומר ומים מים, והיא קוצה לכל עטבן, בעת כגבנה דה קוץ לכל עת ועת, שיעור קומדי להון וו, מעילה נתתה ומיתתה לעילה, ורזה דמילה מקצה השמיים ועד קצה השמיים, ורזה עליך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת וגומר, לך אדוני הממלכה דמלכות דהי בכלה, ואי הוא צפצוף עופין קדישין דהי תמר בהון, כי עוף השמיים יוליך את הכל, צפצופה לכל ציפורין, דהינו נשמתין קדישין דמצפצפין וחמה צלותין, שיחת חיבה דהינו תלמידי חכמים ובגינה יתמר ביצא יצחק לסוח בשדה וכו', ולציחה אל הצלותם גינה יתמר תפילת שחרית חובה, תפילת ערבית רשות, דאי הוא רשות דלילה בפני עצמה ובגינדלת לעכב עוד בלילה דדמיה לגלותה, אלא זמנין ישתה כאחת אמן וזמנין לה ישתה כאחת, זכאי יומן דפגע בה כגון יעקב דתמר בה יפגע במקום וילן שם עמה קיבה השמש, עד דעתה בעלה ונתיר לה בת תמן עמה מתמן ואילך כמהו החובה, אבל בשבת היא רשות היחיד, דאי היא ברשותה דבעלה ולבגבנה כגבנה דלליה, דאבת יחידה ברשותה דילה, הדאו לכתיבך ישבה בדד, ויעקב בגין דקריב לה לבעלה בפגיעה דילה ודאי עביד לה חובה, וחדתה שמשה בשחרית דהיתמר כי שמש ומרן אדוני אלוהים, יתמר ויזח לו השמש מתמן ואילך, קשר לה עמה דיו קשר דתפילין דיד, קשיר לה עמה דלה תזוז מין אלה על מין, מסתרה דיסמלה קשיר לה בתפילין דיד, דהינון בדרועה סמלה, מסתרה דימינה שבילה כתרה רשע, תפילין דרשע, והי ביומה דהי קשירה עם בעלה, יתמר בה ישחרונני ואז ימצאונני, אבל בליל ידי בגלותה די לבר מבעלה, והיא רשות בפני עצמה יתמר בה, אל תתוודע לרשות, ובגינדה אמר דוד, אם אתן שנת לעיני וגומר עד אמצע מקום להשם, עד כאן רזה דקמץ, די הוא רזה דמחשבה אילה ותתה, די נקודה ברשות בעלה די הוא בברקיה, ופתח בין הנקודה רשות בפני עצמו, ונקודה בין הפתח רשות בפני עצמה,
דקה דקמה אתוון דאתוון נינון דחה בנוקבה אחי נקודי נינון דחה בנוקבה אבל אתוון נינון לגבי נקודה כגון גופה לגבי רוחה וכן נקודה בוו כגון חולם או חירק או שורק חולם לעילה מן וו התעביד זין חירק לטאטה התעביד זנב גימל שורק באמצע איתה קוצה דעדנת קוצה באמצע איתה וכל אחד אני ראשון ואני אחרון ומבלעדיין אלוהים שבע מנעיהו כאשר יהיה האופן בתוך האופן וינון את המאור הגדול ואת המאור הקטון וינון גוף וברית ולקובלה יוחמה ולבנה דינון לחובל עם מעילה ותתה והנה אופן אחד בארץ אצל החיות דה נקודה דתחות סגול נקודה דלתתה אצל החיות כגון צרה את שני המאורות הגדולים וכן יהיו בתוך האופנים שורק אופן אחד לעילה ואופן אחד לטאטה ויהיו עמודה דאמצע איתה בעיני הוא והנה אופן אחד בארץ דחירק דאיהו לטאטה כל ניצוץ איהו יוד וכל רקיע בב הוויה שבע איהו דינה חמץ רחמה סמלה ומינה דמיתמן וראיתה איתי הבדיהו עמודה דאמצע איתה ובזמנה דינום שבע חמץ חולם איהו רמוז כי בי חשק ואפלתהו רק באבותיך חשק השם מסתרה דחד דאיהו יוד וביוד דסניק הוויה אבא קודשה בחוש מלכות בחיתרה קודם דית ברעל דסניק במחשבתת למברי אדם דאיהו יוד ברשע דאלף תגע לעילה ולטאטה נקודה ובנקודה דעת ואני שתמור דעל כל ספירן דתשע נקודי נון ובהון י"ד ניצוצין ועליו איתמר ובני ישראל יוצאים ביד רמה וינון נקובל פרקין דחמש אצבען דינון יד וטרן רקין תמן אחד מן קמץ ואחד מן פתח לקובל טרן קנה דדרועה וכל ניצוצין ופרק ויהיו מידה ורקיע מה וקנה וקו המידה תאמינון מן כתרה בינון ברשע דעמודה דאמצע איתה נקודין מן מוחה בינון בחנן רשע דצדיק כמה דעת אמר ברכות לראש צדיק בינון תלה טיפין דית משחו מן מוחה לגבי ברית מילה אתוון מסתרה די בילה וכולו יתקלילן במלכותה ונקודה לאתוון כנשמתה לגופה דגופה איהו כסוס לרוכב ואתוון אינון פתיחין לנקודה לקבל העלון ועליו יתמה וכנפיהם פירודות מלמעלה לקבל עליו נקודה ונקודה בכל אתר בת קול טעמי אינון מראה כרבה טעמי אינון מנה כרבה רפה איהו לעילה מאתוון ועלי תמה ודמות על ראשי החיה רקיע כנקרח הנורא נטוי על ראשי מלמעלה נטוי דה איהו רפה נטוי על ראשי חייבן דינון הוויה ארבע אתוון ודאי דרש איהו מלגב דאתוון כגב נעדה רפה מלבר כגב נעדה ואינון כמתק ורסן לאותיות ובהון והחיות רצו בשוב רצו בדרש ושוב ברפה